ובכן אוטובוס, שטלבס, הביא אותנו אל המקום עצמו של האבנים, תופעת טבע שהוכרה על ידי אונסקו כאחד המקומות היפים ביותר בעולם. ידוע לכם ודאי שאונסקו מקיימת תחרות, ואחד המקומות שהוכרזו כאחד המקומות היפים. תסתכלו על התופעת טבע, ואף אחד לא סיטט אותה. האבנים האלה כתופעת טבע יצרו כאן עמודים בצורת משושים ומתומנים. אנחנו נתקרב אל אבן אחת ונראה מלמעלה, נצלם אותה ונראה את הצורה שלה. תסתכלו, אתם רואים, בעצם זאת אבן, אפשר לראות לידה, זאת אבן שיש לה את הצורה הזאת. תסתכלו, חריצים בטבע, זה נמשך עד למעלה, וכל זה עמוד בעצם. תופעה של לבה שהתפוצצה ונשארה בצורה הזאת של מתומנים ומשושים.